שלום וברוכים הבאים למבזק חדשות יד שרה. והיום בראש החדשות, אם היה נדמה לנו שהקורונה מאחורינו, עוד מוקדם לחגוג, כי אנו עדים לתופעה חדשה ומדהיגה, הפוסט קורונה. שבעים אלף ישראלים סובלים מפוסט קורונה. תרמו ליד שרה ועזרו לנו להחזיר אותם לחיים בריאים באמצעות מערך סיוע ייחודי להחלמה בבית. מנתונים שנאספו מסניפי יד שרה בכל רחבי הארץ, התברר שחלה עלייה של 78% בדרישה למחוללי חמצן. על פי הערכות, 70 אלף ישראלים סובלים מקשיי נשימה, פגיעה בשריר הלב, נכויות ובעיות בתפקוד היומיומי. אחרי שהחלימו לכאורה מהקורונה, אבל נותרו להתמודד עם הנזקים של הפוסט-קורונה. ביד שרה, כמו תמיד, אנחנו נרתמים למשימה ומגייסים את הלב הרחב של הציבור הישראלי כדי להיות שותפים לעשיית החסד ובהצלת החיים. כל תרומה מסייעת, הצטרפו גם אתם ותרמו בכוכבית 6444. הפיצו לחברים לבני המשפחה. יחד בעזרת השם ובעזרתכם, ננצח גם את הפוסט-קורונה. ולפני סיום, מקבץ כותרות מהשבוע האחרון. במהלך ביקור שערכה הנהלת שערי צדק בראשות המנכ״ל פרופסור מרין בבית יד שרה בירושלים, הביע פרופסור מרין את התפעלותו לחדר המיון של יד שרה וממגוון השירותים הרפואיים שניתנים ביד שרה. פרופסור מרין הוסיף כי לדעתו, ללא יד שרה והטיפול שלה בקהילה, היינו היום חלילה עם הרבה הרבה יותר מתים מהקורונה. אם צריך חיזוק לדברים, מהשטח, השבוע, ראש עיריית בני ברק אמר כי מספר מיטות אשפוז הבית של יד שרה בעיר גבוה מזה של בית החולים מעייני הישועה. ובאותו עניין, השבוע נחשף כי משרד הבריאות החזיק לכל אורך הקורונה כ-10,000 מחוללי חמצן במחסנים ולא הסכים לשחרר אותם, למרות בקשות חוזרות ונשנות של יד שרה. עכשיו, מוכר משרד הבריאות את המחוללים לגורמים מסחריים. הנה דברים שאמר בחדשות 13, הרב אורי לופוליאנסקי. אנחנו הוקנו בתדהמה. אלפי מכשירים, כמעט 10,000 מכשירי מחוללי חמצן, שנמצאים בתוך ניילונים. אנחנו ביקשנו, התחננו, והנה מתברר שבתוך המחסנים בניילונים היו מחוללי חמצן, ועכשיו מוציאים אותם למחירה. ולסיום, ועדת הכלכלה של הכנסת העבירה השבוע החלטה שערורייתית, לפיה יוטלו כנסות על כל מי שלא יתקין מערכת למניעת שכחת ילדים ברכב, מערכת שעלותה מאות שקלים. אצלנו, ביד שרה, השאלנו עד היום ללא עלות יותר מ-6,000 התקני תפצפה, חיישנים למניעת שכחת התינוק, שפותחו כאן בארגון. מדובר בחיישן שנמצא בצרור המפתחות של הרכב, שמצפצף בעוצמה אם שוכחים חלילה את התינוק ברכב. בקרב מי שהשתמשו בחיישן, נרשמו, שימו לב, 100% הצלחה במניעת אסונות. אבל הוועדה, ועדת הכנסת, בחרה להטיל מס הורים על מאות אלפי משפחות. והנה מה שהיה לחבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' להגיד בנושא. אני כשר תחבורה התחלתי לגדי מהלך שבו המדינה תעודד ותתמרץ הורים להתקין מערכות כאלה. אגב, לא חייבים דווקא מערכות אלקטרוניות, יש מערכת שיד שרה פיתחה שעושה עבודה נהדרת. יישר כוח לחבר הכנסת סמוטריץ', מקווה שבכנסת הבאה עלינו לטובה ישנו את רוע הצרה. ועד כאן חדשות יד שרה להפעם. אני מזכיר לכם להצטרף למאמץ של כולנו לסייע לחולי פוסט קורונה בכוכבית 6444.